שלום לכם, אנחנו כאן, ערוץ 20 בתל אביב, אלנבי פינת נחלת בנימין. יש סואן ותל אביבי יותר מזה? אנחנו באים אל העם, אל משאל עם, אנחנו לא רוצים סוקרים, לא מתווכים, לא פרשנים, אנחנו רוצים להשמוע את פעימות הלב, ממש את הדופק, וכולם כאן בוערים. רוצים לדבר איתנו, לספר לנו מה הם חושבים על משרד האוצר. אתמול התפטר לו שאול מרידור, מנהל אגף התקציבים של משרד האוצר. רוצים לשאול לכם מי קובע, מי מנהל פה את העניינים, הפקידים? או שהם הפוליטיקאים שנבחרו בקלפי. מיד נדאג, מיד נבדוק. נספר לכם על הכל על משרד האוצר, אתם תשמעו את זה ממש ישירות ולא בעקיפין. משאל עם, מתחילים. אנחנו כאן איתכם ואני פה עם אתי, נכון? שלום אתי. נכון. מה שלומך? הנה המיקרופון פה לפה שלך. הכל טוב. שמעת אתמול ששאול מרידור התפטר, מנהל המשרד התקציבים, מנהל המשרד האוצר. המונה לתקציבים. שאול מרידור, זה שעובד יחד עם ישראל קאץ. שמעת על ישראל קאץ? שר האוצר. כן, כן. אנחנו רוצים לתת לנו ציון לשר האוצר. בין 1 ל-10. 1 זה הכי נמוך, 10 הכי גבוה. מה דעתך על ישראל קאץ? האמת שאני לא יודעת עליו. אני לא שמתי לב עליו. לא שמת לב? מי שר האוצר? לא זוכרת. עד כדי כך? אני לא זוכרת, כל כך הרבה שרים וזה, קשה לדעת מזה. על הממשלה, מה יש לך להגיד לממשלה שמנהלת את המצב של הפרנסה, של הכלכלה? גרוע ביותר. גרוע ביותר? כן. לא מנהלת טוב? לא. למה? ספרי לי למה. יש אנשים שאין להם אפילו מה לאכול ומה לגמור את החודש, וזה בעיה. כי הם מסכנים. אבל מה, בוא נחשור רגע, זה קורה בכל העולם בגלל הקורונה, נכון? אז מה, אולי זה משהו קצת עולמי? זה לא קשור ספציפית לכל אחד ובשר... זה מדינה לחוד, והמדינה קובעת. והמדינה, את אומרת, לא עושה את התפקיד שלה? היא עושה, אבל לא מספיק. אז תני ציון למשרד האוצר, אפרופו המצב הכלכלי הקשה, בין 1 ל-10. בוא נעזוב שמות רגע, מה דעתך? בסדר. אז 1 זה הכי נמוך, 10 הכי גבוה, תני לי מספר. באמצע. 5. למה 5? כי את אומרת, לא ככה ככה, לא שוס. תספרי לי רגע, אתי, מה את אומרת על המצב? לא טוב? יש אנשים שמסכנים, אין להם מה לאכול, קשה להם, לא גומרים את החודש, במיוחד אחרי הקורונה. את חושבת שהממשלה אשמה בזה? היא אשמה בזה שהיא לא נותנת תקציב נכון לאנשים אומללים, לא עובדים, אנשים שאין להם פרנסה, זה קשה להם. זה לא מאלה שעשירים ויש להם, זה אנשים שאין להם. אז את בעד ההפגנות בבלפור שצריך להחליף את השלטון? כן? כן, כן. את חושבת שאם השלטון יתחלף, המצב ישתפר ויהיה פרנסה לכולם? נכון. שיהיה פרנסה לכולם? כן. זה רק הסיפור הזה, ברגע שזה יהיה, הכל יהיה פיקס. כן, כי יש אנשים שלא גורמים את החודש, אין להם עבודה. ורבים בגלל זה, וילדים באמצע, זה בלגן. וכל זה אחראית הממשלה. בוודאי. כן? אוקיי, אז אם נחליף את הממשלה, היינו לנו חיים ורודים. בואו נחליף את הממשלה, והחיים שלנו יהיו נהדרים. לא, שיהיה מישהו יותר חזק, יותר יסתכל על מסכנים. למשל, יש אנשים שלא גומרים את החודש. כן, זה הבנתי, אבל מי למשל יכול לנהל את זה טוב יותר? יש יותר טוב. ניר ברקת. מי אמר את זה? בואי לפה. היא אמרה ניר ברקת. הבנתי, טוב, בסדר, לא, עכשיו, אנחנו רוצים להרבה, אבל תודה רבה, זה יפה. יש פחד שצעקה ניר ברקת, ואולי הוא צריך להחליף את שר האוצר, כי ישראל קאץ לא טוב. הוא לא מתאים, היא אומרת לא מתאים. אנחנו יכולים לצלם אותה כרגע, אבל היא אומרת לא מתאים, הוא מתאים לתחבורה, והיא אומרת שניר ברקת מתאים יותר. אבל בסדר, את אומרת שגם את צריך להחליף, המצב לא מספיק טוב. מישהו חזק יכול לנהל טוב את המדינה. טוב. אז כרגע 5 למשרד האוצר, בוא נאמר כרגע זה ישראל קאץ, כי הוא שר האוצר, את אולי לא אומרת את השם שלו הספציפי, אבל את אומרת 5 למשרד האוצר. משרד האוצר. טוב. אתי, הכל טוב? מה את עושה בחיים? מצוין. אני ספרית לשעבר. יופי. ועכשיו אני בגמלאות. כן? אז מה, שואלת כל יום ושותה קפה עם החברות? לא, כל יום, אתה שאני פוגשת אותן, כן? יש לך 5 בנות שמעתי. יפות ויפיפיות. לא, עשמתי אותה. נמצא להם דש מהבית. תודה רבה, אתי. 5 למשרד האוצר.
לישראל כץ, אנחנו נראו אותך בזהירות, זו הייתה, הייתי, יש פה המון המון בנות שישבו פה, ככה תפסנו אותן בבלנבי, יושבות, מדברות על החיים, מין פרלמנט שכזה, שמספרים פה החום הוא רב והזיעה היא גדולה, ואנחנו עכשיו רוצים לדבר עם עוד אחת מהפרלמנט, שפתח יש לה משהו להגיד על משרד האוצר, שמעינה יקירה, איך קוראים לך בחיים? אסתר. אסתר, תקשיבי, אתמול התפטר שאול מרידור, שמעת מה... כן, שמעתי. משרד האוצר. זה קשור לביבי. לא, זה קשור לישראל כץ. גם וגם. הבנתי, הכל קשור לביבי. מי מניע את כל הממשלה הזאת? בינינו, תגיד אתה, מי מניע אותה? תגידי את? זה ביבי. את בטוחה בזה? כן, לא, 100%. אבל אתמול אנחנו רוצים לדבר על ישראל כץ. השיחה היום היא לא על ביבי, על ישראל כץ, שר האוצר. כן, כן, כן. שמעתי, הבנתי את זה. אז אם אנחנו נותנת ציון בין 1 ל-10, איזה ציון נותנת לישראל כץ, שר האוצר? כץ, 8. יופי, אבל למה 8? כי הוא לא הכי בסדר. לא, הוא עכשיו גם התחיל להעליב את ברקת, הוא מדבר אליו לא יפה. כי ברקת אולי העליב אותו גם. הם כמו ילדים בגן. אבל מה את אומרת על זה שהפקידים שם עד היום ניהלו את משרד האוצר, ואומר ישראל כץ, חבר'ה, עכשיו גמרנו, היום אני הנבחר, אני רוצה לנהל, שלא יהיה פה משלטון של פקידים. רגע, הוא רוצה להיות כמו ביבי, שלטון יחיד. לא, לא, משרד האוצר, יש ביבי, הוא לא נהלג ביבי, הוא אוהב את ביבי, אני מבין שישראל כץ הוא חבר של ביבי. כן, אבל מה הכוונה שלו פה? הוא אומר שעד עכשיו הוא מרגיש שיש איזה שני ערוצי התנהלויות, התנהלות אחת של הפקידים של משרד האוצר, ויש פה עדיין שלטון שנבחר בקלפי בצורה דמוקרטית, והוא נבחר להיות שר האוצר, והוא צריך להלטני ולא הפקידים. נכון, יש בזה משהו, אבל צריכים גם לשמוע דעות אחרות. מה הדעות האחרות? משהו לשפר את כל המצב. למשל, מה זאת אומרת? למשל, לשמוע הצעות של מישהו אחר. אולי, למשל, כמו למשל, מי למישהו, איזה מישהו אולי אחר? אולי הוא יודע משהו יותר טוב ממנו. למה? תמיד הוא צריך ליחיד, היחידי אליי. אתה שישראל כץ לא מספיק מתייעץ. לא. הוא צריך להתייעץ. אז אתה לו 8 בגלל שלא מספיק מתייעץ. כן. הבנתי, יפה מאוד. תגידי לי רגע, מה את אומרת על המצב באופן כללי במדינה כרגע? לא טוב. לא טוב? תסבירי לי רק למה. למה ש... איך אני אסביר לך? יש שתי ראשי ממשלה, אני לא מבינה מי שולט פה, הביבי או שהמחליף לו? רגע ביבי, אבל יש מחליף שנקרא בגנץ, זה נקרא ממשלה פריטטית. כן, שדחו עכשיו את הבחירות, ויהיה לנו בחירות בשנה הבאה, מה, דוחים את הרוע. את דווקא צריכה לסמוך, אם את אומרת שהמצב לא טוב, את צריכה לסמוך שיש בחירות. לא, בחירות זה לא טוב, זה גזבוז של כספים. אז איך נחליף את השלטון? הרי השלטון לא טוב, את אומרת, צריך להחליף אותו. מההתחלה, לפני שהיו בחירות 3 פעמים, ועכשיו מגיעים לרביעית. כן. זה בזבוז, בזבוז של הכסף של העם. אנשים אומרים שאם ככה הממשלה לא כזו טובה, ויש פה שני ראשי ממשלה, והכל מבולבל, אולי צריך לעשות, אין ברירה עוד בחירות כדי לעשות פה סדר, כי מה שיש כרגע זה לא מספיק טוב. אתה חושב ככה? אתה חושב? ניקח את זה למשל של זוג צעיר, שהתחתן, יש לו ילדים, פתאום לא מסתדרים, לא עובד, לא הולך, לא רוצים. אז אפשר להגיד, שמה, לא נתגרש כי הילדים יסבלו, או להגיד, אנחנו אין כל הכאב, נפרק את הבית, כי כמו שכרגע... אבל דוחים את הרע, דוחים את הרע. אז לכן אומרים, בוא נעשה בבחירות. אתה חושב שזה יהיה יותר טוב? אני לא, נראה לי שזה יהיה אותו דבר. אותו דבר. זה לא יביא... אז צריך ללמוד להסתדר ביחד, אמא ואבא, גנץ וביבי. אתה תוותר, הבעיה היא שלא מוותרים. זהו, לא מוותרים, אחד לא מוותר לשני. את מה את עושה בחיים? אני גמלאית. גמלאית? יש לי נינות. מה עשית? נינות כבר? יואו. מה עשית לפני שהיית גמלאית? עבדתי בחברת ביטוח. איזה חברה? אראל. אראל, אני מכיר אותה באופן אישי. כולם מכירים אותה, עובדי מדינה לא יכירו. אז כאילו את סיימת שם והלכת להיות גמלאית, ועכשיו את מבלה על החיים. כבר יושבת פה, חמש שנים לא עובדת. רואה את הנכדים. הכרתי בחורה טובה מהפייסבוק. וואו, איזה פייסבוק. כן. איפה את גרה, בתל אביב? כן, פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ. פה ממש בשוק בצלאל. כיף לך בחיים? כיף. אז מה רעת? הכל טוב, אז מה את אומרת שמה? אם אתה פה, זה גם טוב. כן? הילדים שלך בסדר עובדים? עובדים, כן. לא דואגים, לא מודאגים מהקורונה? אני דואגת מהקורונה. למה? על הגבול של הגיל הזה. אבל הם לא דואגים, הם חיים טוב. הם טוב מאוד. והנכדים והנינים, ברוך השם. הבן שלי קונה מרצדס, אז מה יש לך? הבן שלך קונה מרצדס, ואת רוצה, תגידי תודה לביבי. יש לה מרצדס בזכות ביבי. אבל הוא עבד 40 שנה. איך הוא עבד? בזכות ביבי. סתם. אני צוחק. בסדר, ישראל כץ. על 8 לישראל כץ, זה מה שסיכנו. הקודמת נתנה, הייתי 5, את עלית ל-8. לא, 8 הוא דווקא בסדר. בינתיים אני לא יודעת שיש לו מחליף. כן. אין לו מחליף, כרגע הוא ישראל כץ. החליפו את שאול מרידור, אבל אותו לא החליפו.
הוא התפטר. יפה מאוד, אני מודה לך מאוד מכלב. שיהיה לך גם טוב. חברה שלך שתבוא לדבר איתנו גם. קדימה. יש לנו עוד רעיון אחד לפני הפרסמות, אחרי שלנו עוד המון המון רעיונות. אנחנו עושים שקלול של כל הציונים שבסוף נותן ציון סופי לישראל כץ, שר האוצר, כאן בחום הגדול הזה. אני רואה כמה הוא קיבל, אם הוא עבר את המבחן או לא. שלום, איך קוראים לך? צדיקה. לבנה, צדיקה. לבנה, איזה יופי. את חברה בפייסבוק של... של אסתר. של אסתר? קראת לי אסתר. אסתר. מה קורה, לבנה? הכל בסדר. איך המצב בארץ? גרוע מאוד. למה אתם אומרים גרוע? אני רואה אתכם פה יושבות, נהנות בקט קפה. הבן נוסע על מרצדס, מה רע? מה גרוע? הבן שלי לא נוסע על מרצדס. הנכדים שלי עובדים כמו, סלח לי, אני רוצה להגיד בהמות, אבל כמו בהמות עובדים. ועובדים קשה, ולומדים, ומצב קשה. לגור בשכר דירה, וגם... אוקיי, אז שמעת ששאול מרידור התפטר אתמול? כן, הכל אני שומעת. שמעת הכל, החדשות. ברוך השם, הכל אני... והוא פקיד, ועכשיו אנחנו רוצים לדעת, שר האוצר שמנהל תעניינים, אומר, חבר'ה, אני רוצה פה להתחיל לנהל תעניינים באמת, ולא שהפקידים ינהלו את החיים. ואנחנו רוצים לבדוק היום האם את נותנת ציון, איזה ציון נותנת לשר האוצר, ישראל כץ, בין 1 ל-10. עושים פה משאל עם על ישראל כץ. נמוך מאוד. נמוך מאוד. נמוך מאוד. אז תני לי מספר ואז תסבירי גם למה. ארבע, למה, למה ארבע? לא עובר, לא עובר, למה? לא עובר, מפני שלא ראיתי שמשהו שהוא עשה בעלי, חוץ מה שהיה מעורב עם הרכבת, מה ראינו את זה? לא, זה תחבורה, עזבי את זה. הוא היה תחבורה, כן. עכשיו הוא עבר למשרד האוצר. כן, בתור שר האוצר לא ראיתי ממנו שום תועלת. לא ראית? לא. את לא רואה שיש שיפור, לא רואה... לא. אולי זה בגלל הפקידים שם של משרד האוצר שניהלו את זה יותר. עכשיו הוא עושה סדר שם. כרגע את לא מאושרת. מה, המענקים לא היו גבוהים מדי? מה, תשמע, אני נמצאת פה בארץ משנות ה-42. אני כמעט צברית מנווה צדק. כל הכבוד. ואני את המדינה הזאת מכירה אותה כמו את כף ידי. נו, נו. אחד המצבים הגרועים ביותר, אפילו שהיו מלחמות פה, והיינו תלויים באמריקאים ותלויים בכלכלה ובהכל, עדיין לא הרגשנו מצב כזה. אוקיי, אבל לבנה, בוא נעשה רק לבדוק, אם ננסה, נצליח. אני רק שואל אותך, זה לא שאני אומר לא... א', אני מסכים איתך, אנחנו לא רבה מבקחים, אבל אנחנו רואים פה מצב עולמי, של מגפה עולמית, שריסקה עולם, שהייתי בניו יורק, יש לי חבר בניו יורק, המצב שמעתי שלי. כן, זה אני יודע. אז אני אומר, האם זה, אפשר באמת להיות מספיק אמיצים ולבדוק, האם זה באמת המצב העולמי, המגפה שהיא נוראית, על זה אין ויכוח, או באמת אשמים בכך הממשלה הספציפית הזו? בקשר לקורונה, אני לא מאשימה, זה באמת עולמי, כמו שאתה אומר. אוקיי. אבל זה, איך שאומרים, לפיצוני עוד פצע אחד. לפיצוני או פצע אחד? זה שאתה פצעים... זאת אומרת, אם אתה ממשלה אחרת, זה טיפה יותר טוב. בדיוק. לאלה שיש להם פצעים, נוספה להם עוד פצע אחד. למשל, מי נראה לך המנהלת זה יותר טוב ממה שקורה עכשיו? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת. אף אחד לא הוכיח את עצמו, אני הולכת עם הזרם. אומרים זה, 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 ואני מחכה לתוצאות. אז רגע, את אומרת לא טוב, אז מה כן טוב? שיהיה שינוי. שינוי למי? אני לא, אין לי את מי להגיד במקום זה. אתה רוצה, את האדם הולך, הוא רוצה, הוא הולך קדימה, אחורה, אם אין... שינוי בסדר, אבל למי? מי יוביל את השינוי? אני לא יכולה לבחור מישהו, כי אני לא יודעת מי. את האמת אני אומרת לך. את לא בוחרת בבחירות? בוחרת, חובה, מה זה לא בוחרת? אז מה את בוחרת? לא יודעת אותו, יכולה להיות עם הזמן. מה בחרתי? זה סוד? את לא חייבת להגיד. לא. חשאי. לא את ביבי בכל אופן. לא ביבי. אבל בחרת. ברור. אז יש לך מישהו שאת רוצה. גם אותו אני כבר לא רוצה, אגיד לך את האמת. גם אותו את לא רוצה? גם אותו אני כבר לא רוצה, לא. את לא רוצה אף אחד. לא, אני רוצה מישהו שיוכיח את עצמו, אין דרך אחד. צריך שמישהו שיהיה, אני גם בבית אני מנהלת... נכת לאיזה כיוון, אנחנו עושים להגיד לא, לא, לא. אני בבית מנהלת את הבית, אז מה, אפשר בלעדיי? לא. אם הם אומרים לך, לא רוצים את לבן, אנחנו רוצים את שושנה. נכון. אז את לא רוצה את ביבית, מי את רוצה? לא יודעת, אגיד לך את האמת, אני במבוי סתום. תשמעי, זה מבוי סתום, זה עולמי. זה מבוי סתום עולמי. אנחנו צריכים רק לראות אם זה לא עולמי או משהו ספציפי שלנו. אגיד לך את האמת, מתי נדע? כשקצת הקורונה תתחיל לרדת. אמן, אמן. אז אולי שם נדע באיזה מצב. אולי נראה שהכל יסתדר, אולי פתאום הכל יתחיל לפרוח. אני כבר רואה את המסעדות פה, אתם מפוצצים את המסעדה, הכל הולך פה כאילו... אז אם מסעדה, גרושים פה, הכל עניים, בחייך. פה הכל בחמש שקל. חמש שקלים? זה קופי. לא, ישבתם, נראיתם, נהנתם, שתיתם, רקדתם. מדברו עוד קצת מהבית, במקום להיחנק בבית בין ארבע קירות. אנחנו כבר פנסיונריות. אז פה מכירים אחד את השנייה, מה זה, מה זה, רע? לא, זה נפלא. אבל זה לא אומר... מה ריחלתם, מה דיברתם? סתם, זאת עם הלבשה, עם הלבשה, תראי איזה נעליים, היא קנתה חדשות, לא חדשות, היא אומרת שאין לה כסף, כן, יש לה רכילות. רכילות, אה? זה העבודה שלנו. הבנתי, לא אכפת לך ללכת רכיל, לא כזה, לא נורא. לא, זה חופשי, זה שטויות. דברים חופשיים, שטויות.
אני מת על זה, טוב. תמיד על מה אתה מרחל. את כל יום את מרחלת פה? את כל יום או שאת סתם פה? אני לא כל יום. יש לי גם תעסוקה. זה גם נמאס לי. מה עשית בחיים בפרך הרחוק? אני עבדתי עם ילדים. אה, יפה. גם אני. כן, גם אתה. יש לך ילדים שעוברים, אני מכירה את החיים שלך טוב, אל תדאג. לך יש נכדים, שמעתי. נינים כבר, נינים יש לי. יו, יו, כל הכבוד לך. תראי איזה יום יש לך נינים, נכדים, את מרחלת פה עם חברות בבית קפה. מה רע? מה רע? יש דברים שרע לי, שהם נמצאים אצלי. כמו לאבד בת לפני הזמן, לגדל נכדים שהבת שלי איננה. טוב, זה דברים יפים, אבל זה לא קשור לממשלה. לא, לא. אין לי אשמה, אני אף פעם לא אומרת שאלה מה לי. אני גם את זה לא אומרת אף פעם. זה גורל. גורל. אני לא באה בתלונות לאף אחד. אני מאחל לך שתמשיכי. תודה רבה. לבלות פה, בכלל, חברות, נהנים, שתראי נחת מהנכדים, שתהיי בריאה ושלמה, פרנסה בשפע. פרנסה אין איפה שתבוא, אבל זה בסדר. שתבוא ותקום בבוקר שמחה ולראות את הטוב של החיים. שימחנו מאוד. נתת 8? כמה נתת לו? 4. 4 לישראל כץ. 4 לישראל כץ. זה יהיה ב-8? מה זה? כבר ב-6? אז מה זה? עכשיו בערוץ 20 את תריך את האפה באוויר. אני ערוץ 20 עושה מה שאת משלנו. תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו עושים פרסמות, יש פה עוד המון המון חבר'ה שרוצים לדבר. אנחנו נבוא ונדבר איתם, נעשה שקלול בסוף. נראה כמה הוא זכה ישראל כץ בסוף, כמה הוא קיבל בשקלול הכללי. זה יהיה מתח אדיר. שיהיה בריא. שיהיה בריא. ישראל כץ, פרסמות ומיד חוזרים. אנחנו איתכם שוב, כאן בתל אביב, אלנבי פינת נחלת בנימין. יש יותר צנטרום מתל אביב מזה, עוברים ושביב. אנחנו רוצים לדבר עם העם, לעשות משאל עם. כל פעם בנושא אחר, אנחנו בנושא האוצר, משרד האוצר, אחרי התפטרותו של שאול מרידור. אנחנו רוצים לתת ציון לשר האוצר, ישראל כץ, לראות איך הוא מנהל את העניינים, מי מנהל את העניינים פה, הפקידים, או הנבחרים שנבחרו בקלפי. מה אתם אומרים, מה העם אומר, לא דרך פרשנים ולא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים ישירות, שומעים את פעימות הלב של העם, והיום אני נמצא עכשיו עם... מיכל. מיכל, מה שלומך, בת כמה את? בת 16. הצעירה? כן. וואו. גם העם רוצה, גם הצעירים רוצים להביא את הדעתם. טוב, בסדר. ההורים שלך יידחו איתך עם זה? כי את לא יכולה, עדיין לא מצביע בקלפי. לא, אבל אני אצביע עוד שנתיים. אוקיי, ומה ההורים שלך אומרים? ההורים שלי נורא מאוכזבים עם כל הכלכלה עכשיו. לא אוהבים את הכלכלה, ההורים שהמצב לא טוב? לא. אם היית צריכת להם להורים שלך ולך שאלה על ציון על ישראל כץ, על שר האוצר בין 1 ל-10, איזה ציון את נותנת לו? 6. תסבירי אבל למה 6? כי המצב כרגע לא טוב, כולם באים ואומרים, אנחנו רוצים לשפר את הכלכלה במיוחד בקורונה, ואומר אין לנו אפשרות, וכולם מתרסקים. לא, הוא ניסה קצת לעזור, ואני רואה שדווקא קרו דברים. מצד שני, המצב קשה בכל העולם, אתה יודע, זה לא קשור דווקא לישראל כץ, אתה יודע, הוא... נכון. המגפה היא עולמית. כמובן שזה ברוך לכולנו. מה שנכון, נכון, אבל עדיין, הוא לא צריכים לעזור לעסקים הקטנים. אין מספיק עזרה, את אומרת. לא, אין מספיק עזרה. שמעתי אתמול שמנהל המשרד שלו, משרד האוצר, ראש אגף התקציבים, שאול מרידור התפטר, הוא אמר שכל מה שקורה שם זה אסון. אני לא יכול להיות פה יותר. זה אחד הפקידים המובילים שניהלו את העסק. עזב את המקצוע, עזב את העסק. ישראל כץ שמח. הוא אומר, עכשיו סוף סוף אנחנו נטפל בעניינים ולא הפקידים. אז אם הוא אומר, סומכים עליו, כל האחריות עכשיו עליו. אז בוא נראה מה הוא נותן לנו. את רוצה תוצאות, לראות תוצאות. כן, רואים תוצאות, בוא נחכה ונראה. איך, מה ההורים שלך אומרים? מה הם עובדים, ההורים שלך? כן, אבא שלי מהנדס בעיריית בני ברק. ברוך השם, ומה אמא שלך עושה? היא גננת. יפה. אז אתם לא נפגעתם מהקורונה. לא. ואם האישה שלך, אמא שלך ואבא שלך, מה אתם על ישראל כץ? מה הם אומרים לי? הם כרגע חושבים שהכלכלה לא זו, אין להם משהו אישו איתו או משהו. לא אישי איתו, אבל לא שוס, לא שוס. לא, לא. העסק לא עובד. איפה, באיזה כיתה את לומדת? אני בכיתה יהוד. יאללה, ויש בלימודים? יש בך לימודים? מה? יש לימודים? כן. עובד? אני פנימיה. על פנימיה? כן. מה, כיף לך שם בפנימיה? כן, אז מי שרוצה שיבוא לכפר הנוער שלנו. איפה הוא נמצא? בכפר חסידים בצפון. וואו, וכיף לך שם מכל החברים? כן. מה אתם לומדים? זה לבנות דתיות. אה, דתייה? כן. ברוך השם. נו, אז את בעניין של שיהיה פה מסורת בעם ישראל. כן, אז מי שרוצה שתבוא ושיהיה לו מקום טוב עם בגרות מלאה. ושתפתח עסק. איזה עסק? לא יודעת, מי שאתה שתפתח עסק. אה, אוקיי, רגיל. אז מה עושה בתל אביב ועדים אצלך ביחס... יש לנו את היום האחרון של החופש, אנחנו נהנות. מחר חוזרים לעבוד לימודים? כן! וואי, וואי, וואי. כן. טוב, אז שיהיה בהצלחה בלימודים. תודה רבה. ותמשיכי, ושיהיה לך גם מה לספר לנו, אנחנו רוצים שיהיה לך פה כיף בתל אביב. תודה רבה. בהקדשה שלך, ותמסרי דש להורים. תודה. ותזכרי דבר אחד, שבסוף יהיה טוב. אמן. אני אברך אותך בהצלחה בלימודים, בבריאות, בפרנסה.
בהצלחה, בכל. תודה רבה גם לכם. לא, היא כבר רוצה, היא צריכה ללכת. היא עכשיו החברה שלה, בוא. לא. בציון, היא, הציון שלה, שש. שש, נתנה שש. לא, אבל אני עשר. היא עשר, זה סיים ספק. בואי את, בואי נראה גם מה קורה איתך עם החברה הצדיקה. בואי, חושן? איזה חושן, איזה אור של חושן. מה שלומך, חושן? תוריד את המסכה, תראית כמו איזה ספיידרמן. סופרמן, מה שלומך? בסדר. מה את עושה בחיים? גם לומדת? כן. שמעת על שר האוצר ישראל כץ? כן. יש לנו שר אוצר, שהיום אתמול התפטר מנהל אגף התקציבים שלו, שאול מרידור. אחד הפקידים המובילים. וואי. שהוא דווקא סומך, הוא אומר, עכשיו יהיה פה עניינים, אני אתחיל לנהל את העניינים ולא הפקידים ינהלו. אבל בצד שני, המצב הוא לא כמובן מזהיר, הוא עולמי. תני לנו ציון בין 1 ל-10 לישראל כץ, שר האוצר. האמת שלא כל כך קרה אותו. תני למשרד האוצר, 5, למשרד האוצר, איך העסק הכלכלי לדעת איך מתנהל פה במדינה? בתקופת הקורונה? כמובן, עכשיו אנחנו בתקופת קורונה. לא, לא משהו. לא משהו. כי? אני רואה את זה על אבא שלי, יש לו חנות. חנות למה? הוא עצמאי. כן, מה, במה מוכר? תכשיטים. פה, ולא... בשבזי. בשבזי בתל אביב. כן. וזה לא עובד? לא. לא מוכר? לא. כי הרוב זה חנות של תיירים. עכשיו תיירים. יש בעיה, ושר האוצר לא נותן כסף. אבל שר האוצר לא קשור לתיירים, הוא לא אחראי לזה שאין תיירים, בסדר, הוא לא מביא את זה. בסדר, אבל אתם מה? צריכים לבוא, אם אתם אחראים על הכסף, צריכים גם לתת לאלה שאין. אז מה, לתת עכשיו לכל מי שאין לו, לא מוכר תכשיטים ולתת לו כסף? לא דווקא תכשיטים, לכל חנות אחרת עצמאית שעכשיו הם... שאין לה הכנסות? לתת כן, לכסף. זה אבל אנשים... אבל נתנו מענקים עכשיו, את יודעת. כלום. כלום, אה? לא עזר. לא. אבא שלך מוטרד? מאוד. מה את רואה עליו? אני רואה את התחושת התסכול שלו. מתסכל? מאוד. ומה זה מתבטא? בזה שהוא הולך לעבודה כל בוקר, מנסה, אולי יש לו ציפייה שיהיה אנשים ואין. לא בא בכלל אף אחד? באים, פה ושם, אבל הרוב זה חנות של תיירים. זאת אומרת, 70-80% מההכנסה ירדה. כן. כמה ילדים אתם בבית? 7. 7 ילדים? כן. וואי, מה אמא שלך עושה? אמא שלי... אה? היא עובדת, אמא שלך? איתו, לפעמים פה ושם. אז אתם ממש בונים על התכשיטים, זה מקור הפרנסה היחידי שלכם. כן. ואתם 7 ילדים, ואת אומרת שיש ירידה בהכנסות. והוא ניסה, הוא קיבל מענקים, הוא הודיע להפסדים, אולי יקבל איזשהו, אתה יודע, מענק קורונה וכל מיני דברים כאלה של... כן, קיבל מענקים. נו, אז משרד האוצר כן ניסה קצת לעזור לו. אבל את אומרת, זה לא עושה את העבודה. לא. את עוזרת לו בחנות? את מוכרת בחנות גם? לא. מה הוא מוכר? איזה תכשיטים? בוא נפרסם אותו, שיבוא. תכשיטי קבלה. תכשיטי קבלה? כן. מה זה אומר? שהקבלה. מה, אז מוכרים תכשיטים של קבלה? מה, זה כל מיני קמעות? לא. אז מה זה אומר? זה מחולק, יש תכשיטים שהוא מייצר, יש כל מיני. הוא ממש מייצר תכשיטים? הוא אמן, אמן. כן. אוקיי, ומה עוד? כל מיני תכשיטים, זהו. יש גם יהלומים וזה, ממש תכשיטים יקרים? לא, ליהלומים ממנו. דברים פשוט כאלה... כסף. תכשיטי כסף. כן. איפה הוא נמצא? בשבזי. שבזי בתל אביב. כן. איך קוראים לזה? מושר תכשיטים. מושר תכשיטים? אושר. אושר תכשיטים. בשבזי, זה מצלמה, רואים את זה, עכשיו כל המשרד, בואי תעזרי לי. אנחנו רוצים שאבא שלך יהיה פרנסה, שתוכלי לחיות בכבוד ויהיה לך המון כסף. או שתכשיטים, בשבזי מוכר תכשיטים, נבוא לקנות, שיהיה לו שפע, שיהיה לכם שפע של בבית. בטח. היא נתנה לו, כמה נתת לישראל? כץ 5, רק 5. כן. עכשיו תני לו יותר אולי, אם יבואו אנשים לאבא שלך זה יעלה הציון. ניתן לו 5.5. לא, סתם, אני לא צריכה, זה לא קשור. את אומרת שאין מספיק עזרה, את אומרת שהממשלה צריכה לעזור לעצמאים, לאלה שהפרנסה נפגעה להם, למרות הקורונה ולמרות המשבר העולמי, לא עוזרים מספיק לעצמאים. לא. את מכירה את ההפלגות בבלפור שמפגינים מול ראש הממשלה? כן. הלכת לשם? לא. למה? כי אין על ביבי. למרות המצב אין על ביבי? כן. תסבירי לי. אין עליו. אבל למה? אבל המצב את אומרת לא טוב. בסדר, אבל הוא לא קשור להכל. אוקיי, אז את אומרת, המצב קשה, אבל לא קשור לביבי. אבל משרד האוצר כן קשור למשרד האוצר. תקשיב. כן. זה מתחלק. הוא לא יכול גם להחיד גם על זה וגם על זה, אתה מבין? בתור ראש ממשלה ואחר ראש ממשלה, לדעתי. אוקיי. שר האוצר צריך להשתפר. אנחנו נדאג שיבואו הרבה קלטים לאבא שלך בחוף שבזי, שלך פרנסה, ולכם כיף בחיים, ולך בריאות, והצלחה. אמן. שתחי כמו שחיד עד עכשיו, ותבלי, יש לך חברים, חברות. כן. נכון? טוב, אחרי לך רק טוב. בסדר? בבקשה. בואי. עכשיו, הנה, עכשיו הגברת. הגיעה התורה של הגברת הצעירה. בואו, בואי עזרא.
אה, עזרא זה בעלך? אה, עזרא זה בעלה. מעוטף עזה. מעוטף עזה? מאיפה את? אני מנתניה. רגע, נתניה, תוריד את המסכה שלך לראות אותך. רגע, אני מנתניה, הוא מעוטף עזה. כן. והוא תומך בביבי, למרות שהוא סובל כבר 20 שנה, 15 שנה. אז תסבירי למה, אז איך הוא סובל ותומך בביבי, אז תסביר. תפרשי לי אותו, את עזרא. את עזרא? את עזרא שאני אפרש? כן, אמרת שהוא תומך בביבי, אבל הוא סובל. הוא אומר שביבי מלך ובנט יבוא אחריו, יירש אותו. זה עכשיו הוא אמר לי, בטלפון. אם עזרא אמר, מה את אומרת על ישראל כץ? עזרא לוי, ממושב יתד, בדרום הרצועה. יפה, ומה את אומרת על ישראל כץ, שר האוצר? אתה אתמול התפטר שאול מרידור, ראש אגף התקציבים. אני שמעתי אתמול בערב. והוא אומר, עכשיו אנחנו לא רוצים פה שלטון של פקידים. אני מנהל את העסק. מה את אומרת על ישראל כץ? תני לו ציון בין 1 ל-10. אין לי מה להגיד, חוץ מהידיים שלו. ציון בין 1 ל-10. 5. 5. על אומר? הפנים, כל חנות שנייה, גם בנתניה ברחוב הרצל וגם פה, או להשכרה או למחירה. אבל ישראל כץ, שר האוצר אשם בזה? אולי הקורונה אשמה בזה? הקורונה? לא, הקורונה לא אשמה בשום דבר. לא היו צריכים לסגור את המדינה מההתחלה. אין שום דבר. אה, את כועסת בגלל שהיה סגר? כן, ברור. הבעיה זה שהיה סגר? ברור. נתתי כסף כבר. נתתי כסף. נתתי כסף. נתתי את כל הכסף הקטן שלי. בגלל שהיה סגר? מה קרה? אתה רואה מה קורה? לא, אתה רואה, זה לא בסדר. הומלסים בכל מקום, אנשים מחפשים בפח אשפה. לא היו צריכים בכלל לעשות סגר. לא היה צריך סגר? זה היה טעות. אז הסגר עשה את כל הברוך, את אומרת. מי? הסגר. הוא עשה את הברוך. אבל זה לא ישראל כץ עשה את הסגר. לא, ישראל כץ לא עשה. זה ביבי חבר של עזרא. אבל הוא צריך לחשוב. ביבי חבר של עזרא עשה את הסגר. ביבי חבר של עזרא לא עשה את הבלגן, לא, לא. מה את עושה בחיים? אני מורה. מורה? אני מתחילה מחר ללמד בתיכון, בשי עגנון, בנתניה. וואי, איזה יופי. כיתות י' י"ב. כל הכבוד, כל הכבוד. איך קוראים למורה? מורה מה? המורה? שרה. המורה שרה בנתניה. וניפגש מחר. אז את עובדת, תראי, לך יש פרנסה בקורונה. יש לי, כן. איך להיות מורה בנתניה, כיף? מה? לא שומעים, לא שומעים. לא שומעים מה אמרת. לא, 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 אני לא חוזרת על זה. שמה אמרת? שכולם מה? לא, אני לא אומרת, לא, לא, לא. בואי תגידי, מה את מאחלת? היה ביני לבינך. המצב של הממשלה לא טוב, את אומרת? צריך להשתפר? לא יודעת אם צריך להשתפר, לא יודעת אם אפשר להשתפר. אולי זה המצב הכללי, אין פה מה לעשות הרבה, זה עולמי כזה. מה, הקורונה או הפוליטי? הקורונה, הפוליטי, הכל ביחד. יש הפגנות בבלפור, את יודעת. אני יודעת. רוצים להחליף את השלטון. אני מתכוננת ללכת, למרות שאני תומכת בביבי. למה זה הבילוי היחיד שיש היום. אז אני הולכת. את הולכת? להפגין בבלפור ואת תומכת בביבי? זה קצת מצחיק, לא? כן, זה הבילוי היחיד. זה בילוי את עושה את זה. כן. זה כאילו פאן כזה, הולכים לבלות שם. כן, כל מה עושים שם? המועדונים סגורים. זה כמו מועדון כזה, נכון? כן, בדיוק. מה, יש לנו כזה מסיבות? כן. טוב, תשמעי, את תמצרי דש לכל התלמידים שלך בנתניה. תודה. שלך בהצלחה, דש לעזרא שיבוא. תגידי לו שאנחנו מזמינים אותו לדבר איתו גם, שיצביע לישראל כץ. את אמרת שהוא 5. אנחנו נחשוב, יש לנו בסוף שקלול סופי עם כל הציונים. 5. ויש לך ילדים, משפחה, משהו? בטח. כמה ילדים? 4. בנים, בנות? גם בנים וגם בנות. באיזה גילאים? ואני גם סבתא. יואו, את כבר סבתא, גם מורה וגם סבתא. וגם הולכת להפגין בבלפור ואת בעד ביבי. את כל הדברים ביחד. וגם מחכה שהמועדונים ייפתחו. את הולכת לכל במועדונים? בטח. אבל את סבתא. בדרך כלל רוקדים שם... כולם סבתות שם. סבתא במועדונים? לאן שאני הולכת, יאללה, אני הולכת. את רוקדת במועדונים כסבתא, זה חמוד מאוד, זה מאוד מיוחד. תודה רבה לך מעומק הלב. כולם סבים וסבתא. כולם הולכים אחרייך, כל הכבוד המורה. תודה רבה. אנחנו כמובן נחזיר את השידור לאולפן, לפרסומות. אחרי זה יהיו פה עוד הרבה שיצביעו לישראל כץ ותנו ציונים בסוף. ניתן כמובן שקלול סופי. נראה איזה ציון ישראל כץ קיבל כאן באלנבי בתל אביב. להתראות, תודה. וחזרו לנו, אל תלכו למשל מקום. יש פה עוד דברים ואנשים שלא תפגשו בשום מקום בחיים שלכם. כבר חוזרים, ביי ביי. אתם איתנו, ערוץ 20 כאן, משאל עם בתל אביב, אלנבי פינת נחלת בנימין. גואש פה, גואש, חם וגואש. אנחנו משאל עם רוצים לשאול את העם באמת, ככה, למשש את הדופק האמיתי שלו, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים. מה דעתם הפעם על משרד האוצר, על שר האוצר ישראל כץ?
אחרי כל מה שקרה אתמול עם שאול מרידור, מה הם חושבים על התפקוד שלו, שואלים את העוברים ושווים, נותנים ציונים, בסוף יהיה שקלול, נותן לכם ציון סופי, מה חושבים בתל אביב על ישראל כץ. שלום דניאל, מה שלומך? ברוך השם, מה קורה? אתה אדם צדיק ויקר, מה אתה עושה בחיים? אדם מדהים. עובד פה עם אבא, לא מזמן פתחנו פה את הסניף, לפני איזה שנה. סניף של מה? קופיז. סניף של קופיז, פה זה היה פה, אנחנו פשוט קנינו את העסק. עובד טוב עכשיו? עכשיו בתקופה הזאת לא, נכון אמרו שכל העסקים יקבלו כסף וכל העניינים האלה, אבל על עסקים חדשים לא דיברו. מי שפתח מלפני שנה, זה לא מקבל כלום. אז הוא סובל. מי שאין לו מחזור משנה שעברה, לא מקבל כלום. אז אתה לא קיבלת כלום עכשיו? עד עכשיו בגלל כל הירידה, ויש ירידה גדולה. בטח שיש ירידה. כמה ירידה? ירידה של מה שהיה אמור להיות, כאילו בקיץ שעבר, לעומת מה שהשני היה, לעומת מה שאנחנו, באיזה 60-70%. המון. אתה יודע, אנחנו מדברים עכשיו על כלכלה, על האוצר. אתמול התפטר שאול מרידור, ראש אגף התקציבים במשרד האוצר, וישראל כץ מנהל תעניין עכשיו, תעניין עסק בעניין רמה, ביד רמה וחזקה. הוא אומר, אין פה שלטון פקידים, יש פה שלטון של נבחרים בקלפי. וישראל כץ הוא שר האוצר שלנו, לטוב ולרע, אתה צריך לציין, נתן לו דירוג, ציון בין 1-10, מה, איך אתה מדרג אותו? עוד פעם, קשה להתמודד עם המצב הזה שאנחנו נמצאים עכשיו, זה לא קל. אבל יש דברים שלא התייחסו אליהם שצריך להתייחס אליהם. זאת אומרת שהמשרד לא עובד טוב. לא כל כך. תן לי ציון. מ-1-10? כן. 3, בלחץ. כי יש בעיה, אתה אומר, יש... בטח. אבל אולי לא בכל הוא אשם, אתה יודע, המצב הוא גם קשה עולמי. לא אמרתי מי אשם. יש קורונה לכל העולם. לא, אני רוצה להיות סנגר על שר האוצר. אני חייב לסנגר. בגלל שאתה אומר שאם אתה אומר לו 10, הייתי נכנס בו. אתה אומר לו 3, אני אסנגר עליו. זאת אומרת שאולי הוא לא ככה אשם, אתה יודע, זה דברים שכבר הם מעל... אמרתי, זה מצב קשה, זה לא מצב שקל להתנהל בו. אבל יש דברים שלא נגעו בהם. כמו לכל העסקים כן נתנו את כל מה שהם הפסידו. והוא לא נגע בזה, אבל זה הבעיה. בעניין הזה של מי שלא פתח מחזור של שנה שעברה לא יכול לקבל כלום, למרות שהירידה באיזה 70%, זה לא... הבנתי. אז על זה הברוך, אתה אומר, ועל זה אתה לא סולח לו, ועל זה אתה עושה לו 3. כן. יפה מאוד. מה אתה אומר על המצב במדינה באופן כללי? לא רק באוצר? ממשלה, עניינים? כללי, ממשלה, זה או שמאל או ימין, אין כל כך... אז עדיף את ביבי. כן? מה זה שמאל וימין? אתה יכול להסביר לי בכלל מה זה שמאל וימין? מה זה ככה? מה באמת יש פה בשמאל וימין? אתה יודע, הכל נראה אותו דבר בסוף, נראה לי, לא? לא. למה שזה נראה אותו דבר? לא נראה? למה שזה נראה אותו דבר? לא, אני יודע, מה זה שמאל וימין? מה זה, בוא תסביר לי, מה זה הימין הזה? ימין? מה? אני לא שומע את עצמי אפילו. אני שומע אותך. מה זה שמאל וימין? יש את הגוש של השמאל, יש את הגוש של הימין. מה עושה הגוש של השמאל, מה עושה של הימין? הגוש של השמאל יותר תומך בכל העניינים של הערבים, של התאום ביחד, של כל ה... והגוש של ביבי לא תומך, לא תומך. כן תומך, פחות, בדברים שכן צריך לתמוך. ואתה מעדיף שפחות יתמכו. איך שצריך, לא איך שלא צריך. לא חייבים. בטח. ואתה חושב שמה שיש ביבי כרגע הוא הטוב ביותר? מתוך מה שקיים. כן, מתוך מה שקיים, כן. הבנתי. ואתה לא הולך לבלפור להפגין אם לקנות ככה, אתה מפגין תמיכה, אתה תומך. אני לא מהמפגינים גם ככה, לא לפה ולא לבוא. כן. ילדים, משפחה, עוד לא. לא, עוד לא. רק פה עובד עם אבא בקופי. כן. יפה. אחרי לך שיתחתן בקרוב, לך משפחה. אמן, תודה. משפחה, הצלחה, פרנסה, חברים. ושנמשיך להיות מדינה טובה, למרות הקורונה. שנתגבר עליה. עזרת השם. אמן סלע, כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה. יש פה, אז יש לנו כמה, אמרנו 3 לשר האוצר מדניאל, רק 3, אבל זכותו, זה הציון שלו. עכשיו אנחנו רוצים לתת גם צ'אנס לעוד אחד שרוצה דוד לדבר, גם הוא לתת ציון לשר האוצר. אנחנו מדברים פה היום, דוד, על שר האוצר, נותנים לו דירוג, יש לנו ככה ציון בין 1-10. אתמול התפטר שאול מרידור, ראש אגף תקציבים, נכון? הפקיד, ראש הפקידים, ראש אגף התקציבים, שאול מרידור, הבן של דן מרידור, התפטר אתמול, אמר שהדברים הם כבר חמורים, העסק לא עובד. ושר האוצר אומר, לא, אני לא פה, זה לא שלטון של פקידים, זה שלטון של נבחרים, ואני יודע מה אני עושה. מה אתה אומר לשר האוצר? תן לנו ציון. אני אתן לו 5. למה? למה? תסביר 5. תחליט, 5 או 6, אני צריך לדעת. 6. למה 6? אני יודע. תגיד, אתה אמרת 6, תסביר לנו למה. לא יודע, כלכלי על הפנים. מה? כלכלי במצב היום על הפנים. אז למה שאתה לא אחד? למה 6? 1. אולי 1 גם טוב. 1 גם טוב? כן. אבל מה הוא השם? אגב, תקופה שבמקורונה, אני כמעט חצי שנה הייתי בבית. אבל למה שר האוצר השם בקורונה? זה קורונה זה דבר עולמי. עולמי. כולם סובלים. כל העולם סובל. סובל, לא היה עבודות. לכולם? כולם. אז אולי שר האוצר דווקא משתדל דווקא לעשות דווקא טוב? אני לא יודע, אני לא כל כך מאמין בזה. אתה לא רואה שהוא עוזר לכם? לא ראית שהוא עזר, לא ראית פה איזה פעולות גדולות? אין פעולות. אין כלום?
הנה רק עכשיו היום המלון פתוח, פתחו את המלון של תל אביב. הייתי בחלק חצי שנה, אף אחד לא הייתי מקבל חלק. קיבלת חלק? כן. אתה רואה, שר האוצר עוד חלק, אז תן לו עשר. אני קיבלתי חלק, 20 שנה במלון עובד. כן. ודאגתי לעבודה שלי, דאגתי שאף אחד לא הייתי, אם חצי משהו, מה מפטרים אותי בעבודה. והייתי מקבל אבטלה, לא הייתי חוזר לעבודה, הייתי דואג. זה פרנסה של משפחה. כן, אבל עכשיו ברוך השם, הסידור, הכל הסתדר, המלון דבק תותה בתל אביב פתחו, וחזרתי לעבודה, רק היום. איך הממשלה מתפקדת? הממשלה, ראש הממשלה, ביבי, אני גאה בו, אני אגיד לך את האמת. למה? הוא ידע איך לעצור את הקורונה. אם לא היינו עוצרים בחגים, וזה היינו מבקים במחלה הכי גרועה בחוץ לארץ. זאת אומרת שהוא עשה עבודה טובה. בזה הוא עשה עבודה טובה, 100%. ושר האוצר עשה עבודה פחות טובה. כן. בגלל שאני פחתי לעבודה, פחתי לפנסה שלי, לא קל. אחרי חצי שנה אתה חוזר לעבודה, להיום אתה לא יודע מה הולך. אז כמה אמרנו נותן לו בסוף? אני נותן לו אחד. אמרת שש? לא, ירדתי אחד. הורדת אחד? בוא נחתכת אותו בחמש. אתה אומר, אתה מסתכל על המצב, אתה אומר, לא מגיע לו. אני לא מגיע לו. אני מסתכל על המצב שכל הבן אדם שלא הולך לעבוד, מקבל חלק, הוא משגע בבית, יש לו הרדות, יש לו פחדים, יש לו מחשבות על המשכורת שלו, לעתיד ש... אחרי זה שלו נגמר מקורה, אמרו לו, תלך הביתה. מה הוא עושה הלאה? מה מקדם הלאה? איפה הוא ילך? השאלה, למה אנחנו רק בשם את שר האוצר במקרונה שלך? כי אני מדואג להם, כל אחד דואג לאחר, אני דואג לבערים שלי, אני דואג לפרנסה שלי. אתה אומר שלא דאג מספיק לך, שר האוצר. כן, כן. הוא צריך לדאוג לכל אחד ואחד שנפגע מהנה. כן. והחלט שקיבלתם ל... זה אמינים, קיבלתי חלק, אז בוא נעלה לו קצת. אם קיבלת קצת גבולת בנינו שלהם, נעלה קצת, נעלה קצת. אני נעלה לשש. לשש. כי אני קיבלתי, אני לא אשקר עליי עם עצמי. אז אתה מחזיר חזרה לשש. כן, אם זה שש, אני לא... אבל אתה אומר שיש אנשים שפחדים ויש להם דיכאונות, הוא נוריד לו לאחד. יש אנשים, יש פחדים בנקודות, כי למה? ויש להם גם הרעדות. למה שש? בוא נוריד לאחד. לא, שש, שש. למה? שש? כן, כי הוא הביא חלק, הביא מזכורות. אז מגיע שש. מגיע שש. אבל אנשים אין להם מה לאכול, לא? סוגרים את החנויות, אין להם מה לאכול. כי המצב לא, לא טוב. המצב לא טוב. אז מה, למה שש? אני לא יודע. למה שש? בוא נוריד לאחד. לא יודע, שש, אבל אני מתאבד אותו. אז מה נסגור? שש או אחד? שש. שש? סופית? כן. סוגר שש סופי. כן. עשרה על האוצר שש. כן. איך קוראים לך? עזרא. עזרא, אתה צדיק גדול, תגיד לי מה אתה עושה בחיים? אני עובד במלון דווי קוטוטל. דווי קוטיננטל? כן. מה אתה עושה שם? עכשיו הביאו אותי לנקות במטבח של העובדים. יפה. אתה יודע שפעם שמעתי שמדונה הייתה במלון שלך? כן. אתה היית אותה? לא, לא נתנו לנו, לא, כי היה שם שוטרים ויש שם... אבל פגשת? לא פגשת אותו. לא, איש היה לפגש... אתה ניקית את החדר? לא. לא אותה? לא, אני, יש אנשים מיוחדים של ה... של הדברים האלו, של מדונה. נכון, היא הגיעה לשם, נכון? גם ראש הממשלה היה אצלנו. די! ביבי היה אצלך? פגשת אותו? לא, חבר שלי פגש אותו. מה אמר לו? אני לא יודע מה אמר לו, והוא ראה אותו בפנים לפנים במעלית. די! ביבי נקרא במעלית, ביבי היה במעלית. והוא נכנס למעלית? נכנס, אמר לו שלום. כן, הוא ראה לו שלום? כן. הוא ענה לו? כן, אמר לו. מה אמר לו? גם שלום. מה אתה אומר? ענה לו שלום? כן, אמר לו. ואתה ראית פעם מישהו מפורסם במלון שלך? יאן גולן. די. ראית את יאן גולן במלון ומקדת? מה אמר לך? אמרתי לו, יש לך שירים מאוד יפים. מה הוא אמר לך? אמר לי, כל הכבוד, אני אמיץ עליך, אני אוהב את המוזיקה שלך. ככה אמרת לו? כן, אמרתי לו ככה, המוזיקה שלך. והוא ענה לך, הוא דיבר איתך? כן, הנה, אני אראה לך. יש לך תמונה, תמונה להוכיח לי שדיברת עם יאן גולן? מה זה, מה זה? זה המלון. זה המלון, זה שאתה הולך למלון ככה, מה זה? אני מצלם, הנה, זה המלון שלך. בונה, אז פגשת את אייל גולן. כן, איפה אני עובד. כתוב, בונה, זה אדיר. אז אם פגשת את אייל גולן, אז בוא נצא לישראל קאס 7. קאס 7 לא ראיתי, ראיתי אקניס. אתניקס? כן. במלון שלך היה? כן, בעץ הלילה, ב-5 בבוקר, הייתי אקניס, היה חתונה. אז פגשת את זאב נחמה? כן. אמרת לו שלום? כן, בתוך העולם. יאי, איזה קטע. בוא נעשה, אתה עוזר בעבודה מגניבה יש לך. כן, יש לי עבודה מגניבה. מה שכן, עכשיו המצב כאילו בעבודה... מצב לא טוב. ירד, ירד. אומר לך, חלש, המלון חלש. כן, מצב לא טוב. המלון היה תמיד מלא. ועכשיו לא. הקופה הזאת מלא צרפתים, מלא חתונה. אם מדונה תחזור למלון, זה יחזור עוד מלא. היה, אני אגיד לך, חתונות כל יום היה. מצוות כל יום היה. כנסים היום, תבוא למלון, אתה תראה הכל על הפנים.
אז כמה ניתן ישראל כץ, אם המלון על הפנים? אחד. אחד, נכון? על הפנים. על הפנים, אחד. על הפנים. אמרת שאתה נותן 6 מקודם. 6 זה למשכורות, על התקופה הזאת, זה 1. אנחנו צריכים להצביע או 1 או 6, צדיק. 1 ו-6 ביחד. לא, אז מה, 16? תן לי כמה, תן לי ציון סופי. 6, מה אני אעשה? אם אתה מגיע לך 1, אני מגיע לך 1, כאילו כללי. אז 6 סופית? 6 סופית או 1 סופית? את האחרס אני מגיע לך? כן. גם מלון לא נפתח והיה תקופה לא טובה, רק 1. אז 1? כן. לא 6? 6 זה רק מקום, רק 1. אז 1, לא 6? כן. ישראל כץ יקבל בך 1? כן. היינו ב-6 אבל כבר 5 פעמים. מה אני אעשה? אחד. אז ירד לאחד. ישראל כץ אחד, אין מה לעשות. היה שש אחד, היה שש אחד, רק אחד. אתה יודע מה יש לי רעיון? ממוצע 3. בוא תהיה בקומי, אתה עבוד חצי שנה, תהיה דרך המלון. אפס. אפס. אז בוא נתנו אפס? לא, אחד, לא אפס. אחד. שלך רוב טוב. תודה רבה. הרבה בריאות. הרבה טוב. רק בריאות, וחזור לשדרה. אתה איש יקר ואהוב, אתה יודע שאתה, אם אתה רואה פה אנשים, אז תגיד להם שלום, גם ממני. הנה, עכשיו אני אגיד לך משהו, אני הולך לעבוד מקום אחר. וואי וואי, איזה גדול אתה. כל הכבוד, תודה יקירי, תודה רבה לך. בואו, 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 בואו. בואו נשב כאן עם החבר החדש ששמו בישראל. יאיר. יאיר, מה שלומך? בסדר גמור. מה עושה בחיים, מה עובד? יש לי פה סניף של רשת קופיז. כן. לפני 9 חודשים פתחתי. לא עובד? תראה, פתחתי תקופה של חורף ללמוד את העבודה, לא באתי מהתחום. בחורף עוד היה בסדר, בקיץ נהיה בלגן. באתי בקיץ, נתחיל לעבוד, ואז אחרי החורף הלא קל שהיה לנו. עברנו את הקורונה, לא פשוט. לא פשוט. תקופה לא קלה. לא קלה. תקופה לא פשוטה. תראה, אנחנו מדברים פה על שר האוצר, על ישראל כץ, שאתמול התפטר מנהל אגף התקציבים, שאול מרידור. הוא ניהל את אגף התקציבים, והוא היה שם אחד מהפקידים המובילים, ואתמול פטר, ושר כץ דווקא שמח על כך. הוא אמר, הגיע הזמן להפסיק את שלטון הפקידים, אנחנו מנהלים את העסק פה, ואנחנו רוצים לראות איזה ציון אתה נותן לישראל כץ בין 1 ל-10. אני לא באתי לחלק ציונים, אבל הוא נכנס, הוא לא ותיק בתפקיד. תקופה לא טובה. בדיוק. בסך הכל הם מנסים ומשתדלים, אבל אתה יודע, בשיחה שהייתה לי עם הרואי חשבון, כל הרואי חשבון בארץ לא יודעים איך להתנהל מול כל המצב שהם יצרו. גם המענקים שנותנים הרי זה לא שייך לעסק חדש, זה רק לעסקים ותיקים. וגם לעסקים הוותיקים, זה פרוצדורה מאוד רצינית, שהרואי חשבון מתחמקים מזה, זורקים את זה על העצמאים עצמם, שבעצמם לא יכולים, למי שיש הנהלת חשבונות משלו, אז הוא מסודר. מישהו עצמאי, כמוני, שזה עסק קטן, לא יכול להתנהל מול זה. מה שאתה לא מנסה להגיש באתר של רשות המיסים, כל פעם זה מוציא אותך וכותב לך משהו אחר. אתה מדבר עם הרואי חשבון, אומר לך, תלך למישהו פרטי, אני לא מתעסק עם זה. עד שבסוף הלכתי והתאמצתי וניסיתי, בסוף לא מגיע לי כלום, כי העסק שלי נפתח בדצמבר, ורק מי שנפתח לפני חודש ספטמבר, רק הוא יכול להשתתף, ועושים ממוצע של חורף בלגן. מול ממוצע של קיץ, ואז אתה לא ירד לך 40%, אז לא מגיע לך כלום. אתה אומר שהעסק לא עובד. קשה מאוד. קשה מאוד. קשה מאוד. אבל המצב הוא עולמי, אתה יודע. בשעות שהם מ-8 בבוקר עד 8 בערב, עם קופות פחות משל חורף שעבר. המצב הוא לא פשוט, מקווה שזה יעבור, אבל תגיד לי רגע, מחזיק עם מעמד. תן לי ציון בכל זאת משהו ככה, שנצא עם איזה מספר. לא בא לציין. תן ציון, תן ציון. לא, זה לא להעליב, זה לא... לא לעניין של להעליב, שמע, כבודו במקומו מעונה. לא, נכון, תן לו משהו בינוני. לא עניין של ציונים, זה נפל ממש על כולם, זה דבר לא פשוט. אני יכול להגיד 5 בשבילך? אבל הם צריכים להשתדל יותר. אז 6, 5? 6, 7. 6, 7, בוא נחל 7, בוא נפרגן לו. אבל תשמע, אתה צודק, העסק הוא כללי לא טוב. בצד שני, העסק לא עובד גם פה באנשים עצמאים, לא מקבלים מספיק מענקים ועזרה למה שקרה לעסקים שלהם. נכון, שכירות זה שכירות, זכיינות זה זכיינות, ספקים זה ספקים, משכורות זה משכורות. לא עוזרים מספיק. לא עוזרים בכלל. בכלל. לחדשים לא עוזרים בכלל. היחידים שעזרו זה עיריית תל אביב בשלושה חודשים שהם נתנו זיכוי על הארנונה. מעבר לזה, כלום. מה, שום מענק לא קיבלת שום כלום? שום דבר, נתנו מענק שהוא, יש את הנקרא מענק של ההוצאות גבוהות, שלפי החישוב של הרואה חשבון, נגיד, היה מגיע סכום מסוים, פחות מרבע נתנו, שזה אפילו לא 10% מהשכירות שלי. זה מצב לא טוב. לא טוב. יש לך משפחה ילדים? אני מקווה לעבור את זה, ברור, 4 ילדים. 4 ילדים, אז מה עושים? איך עוברים את התקופה? אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ברור, ברור. זה עוזר. הוא יודע, הכל לטובה. אתה רואה שזה בסך הכל עובד טוב. הכל לטובה. בסופו של דבר זה, איך אומרים, עם קצת סיוע גם של העירייה פה, קצת להעיר את המקום, זה יעבור. תגיד לי... אבל אתה רואה מסביבך כמה מקומות פה להשכרה. הרחוב הזה היה עומד אדם, היום כבר... כן. תגיד לי, אבל הממשלה צריך להחליף אותה? קבוצת הממשלה אתה מדבר או שאתה מדבר על רשות? בוא נלך לראש הממשלה, תתחיל איתו קודם. לא. הוא לא אשם בדבר. זה לא הסיפור.
אז מה צריך לעשות? להבין שזה... צריך להניע יותר את הדברים. תשמע, לא, להניע יותר, לפשט יותר את הנושא. איך אומרים, להגיד, אני אתן לכם מקדמות ואחר כך נשבור את הראש, זה לא רעיון טוב, כי בסופו של דבר מישהו יצטרך לשלם את המקדמות האלה אם לא מגיע לו. אבל לפשט את זה. יש, אתה יודע, יש אדם שפתח עסק ב-X מסוים, עושים לו ממוצע 3 חודשים, ולפי זה לא להתחיל או היסטוריה, ולמי שאין, אז אין, לא מגיע לו, לפשט את זה יותר. גם בכניסה של באתר של רשות המסים, לעשות את זה קצת יותר פשוט, התהליך מאוד מורכב. אפילו רואי חשבון לא יודעים להתעסק עם זה. לא יודעים להתעסק עם זה. בלגן. בלגן שלם. טוב, תשמע, בוא נקווה שיהיה בסדר. יהיה בסדר. נתפלל לקדוש ברוך הוא שישמור עלינו. יהיה בסדר. בסך הכל הסוף, הכל מנהל תעניינים, לא קץ ולא ביבי. נכון. אבל אנחנו לוקחים את השבע שלך לישראל כץ, נכניס אותו לתוך השקלול הסופי. אחרי לך שיהיה לך הרבה קליינטים, בוא תגיד איפה אתה עובד שלנו, יבואו קליינטים, אתה איפה הראשון החנות שלך? זה, הרחוב זה אלנבי 82, פינת רמב״ם 26, אופיס קפה רמב״ם. אופיס קפה רמב״ם, שיהיה מלא מלא מלא, יקנו, תפוצץ תחנות. הרבה תודה. שתוכל לפרנס את המספרסה, את המשפחה בהרבה הרבה ממון ופרנסה וכסף. שיהיה לך בריאות ושלמות והמשפחה טובה, ושיהיו לך זיווגים טובים לילדים שלך. תודה רבה גם לכם. אמן ואמן ואמן. בלי נדר, בלי נדר. אנחנו נבוא ונשתה אחרי זה. אני אגיד לך משהו אחד, אנחנו נחזיר את השידור למעברון קצר. אחרי המעברון, אנחנו נספר לכם מה יצא פה מכל האנשים שדיברו עד היום, נעשה לכם שקלול סופי של מה אלנבי בתל אביב, נחלת בנימין, חושבים על ישראל כץ, איזה ציון הוא קיבל בסך הכל, אם הוא עבר את המבחן או לא. ממש אוטוטו אחרי המעברון, יהיה ציון סופי שמיד אתם תשמעו אותו, אל תלכו לשום מקום. רבותיי, אנחנו כאן ערוץ 20, צופים וצפות יקרות ויקרים שלי. כאן בעל בפינת נחלת בנימין דיברנו על ישראל כץ. אתמול היה פה אירוע לא פשוט. מנהל אגף התקציבים, שאול מרידור, התפטר, אמר שקורים פה דברים חמורים. ישראל כץ מצד שלו אמר, חבר'ה, אני שמח. אני לא רוצה יותר שלטון של פקידים. יש פה נבחרים, נבחרי ציבור שהם מנהלים דיינים. ואני לא עצוב כך מזה ששאול מרידור התפטר, ואני מרגע זה הולך לנהל את העניינים כמו שניהלתי עד עכשיו. יש כאלה שבעדו, יש כאלה שלא בעדו, יש כאלה שכואבים את המצב, יש כאלה שמבינים שזה מכת גורל, והוא בסך הכל מנסה לעזור, אבל בצד שני, היו פה הצבעות בין 1-10, והרבה הצביעו, ויש תוצאה סופית לישראל כץ, שר האוצר, איזה ציון הוא קיבל מ-1-10, האם הוא עבר את המבחן או לא, ומה הוא קיבל בשורה התחתונה. אז כאן בערוץ 20, בתל אביב, נחלת בימין פינת אלנבי, ישראל כץ, שר האוצר, מקבל כאן בתוכנית שלנו משאל עם את הציון 5. לצערנו ישראל כץ לא עבר את המבחן, 5 זה מספיק בקושי, מה שאומר שהעם עדיין לא רואה תוצאות, לא רואה מעשים. אולי עכשיו אחרי שישראל כץ ייקח לדברים לידיים ויעביר את השלטון מהפקידים אליו, אולי הדברים ישתנו ונבוא עוד זמן מה ונראה שהציון יעלה. אבל כרגע העם כואב את המצב הכלכלי, עובר אותו לא טוב, נותן לישראל כץ כאן בתל אביב רק את הציון 5, בין 1-10, רק 5. מחר נהיה במקום אחר עם שאלות אחרות, עם מצב חדש. כל יום קוראים דברים חדשים. אז תהיו איתנו במשאל עם, 18:00. תודה שהייתם איתנו היום, להתראות.